עם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם. הקדוש ברוך הוא מנער את העולם כנער איש את עליתו. הופך לנו את כל המציאות שהכרנו למשהו חדש לגמרי. אנחנו רואים את העולם משתנה מרגע לרגע. דברים של השכל היה קשה מאוד לתפוס לפני שנה אם היינו רק מעזים לומר אותם או לחשוב אותם. זה היה נראה רחוק ושייך לאיזה סרט מדע בדיוני שנכון להיום זו המציאות שלנו. בידודים, סגרים, חיסונים, דיבורים על חיסונים, בדיקות, לחצים, אנשים עוברים טלטלות בגוף, בנפש, טלטלות מאוד מאוד גדולות, ואני רוצה לחזק ולומר, אסור לנו לרגע לשכוח שאנחנו בתוך תהליך הגאולה. בתהליך הזה הקדוש ברוך הוא מנער מעלינו את כל הקליפות, מסיר מאיתנו את כל המשענות כני רצוץ. הדבר שמחיה ונותן כוח לעמלקים, לסטרא אחרא, ליצר הרע וחילותיו, זה הפחד שלנו מהם. כשאנחנו מפחדים מהם, אנחנו בעצם כמו הפחד שלנו מניק אותם. אנחנו מניקים את כוחות החושך על ידי הפחדים שלנו. הפחדים שלנו מגיעים מהנשמה שיודעת שאנחנו לא בדבקות עם האמת, שאנחנו לא בדבקות עם הקדוש ברוך הוא, והיא מנערת אותנו מבפנים. היא לא נותנת לנו הנשמה מנוח. עולם הרגש זה עולם הנשמה. היא לא נותנת לנו מנוח כי היא יודעת את האמת. היא יודעת שכל יהודי הוא אור עצום בעולם. הוא אלוקות מהלכת. הוא חלק אלוקא ממעל, זאת אומרת, הוא אלוקות שמבקשת לבוא לידי ביטוי בעולם הזה דווקא מתוך החושך. המטרה שלנו פה בעולם זה לגלות את האור בתוך החושך. וגם אנחנו עכשיו שנמצאים בימי החנוכה, כשאנחנו מדברים על רבים, על מעטים מול רבים, על אור מול חושך, צריך לזכור שהעולם התמלא חושך בלי שנשים לב. התרגלנו לזה שהילדים נראים כמו, צר לי לומר, כמו הגויים, שאויבי איש אנשי ביתו, שהתמכרנו לספורט, ספרטה, זאת אומרת, אצטדיונים, קניונים, מופעים, דברים שהם היו הבסיס והיסוד של התרבות היוונית, ואנחנו התמכרנו לכל אלה בלי לשים לב. אז כשאנחנו יושבים מול הנרות צריך להגיד תודה, תודה לקדוש ברוך הוא שעצר את כל זה. תודה לקדוש ברוך הוא שהוא יוצר לנו ניעור כל כך גדול שלא מאפשר לנו אלא לעצור ולחשוב. צריך לדעת שעם ישראל נמצא בשעת מבחן מאוד גדולה. ומכיוון שאנחנו בשעת מבחן כל כך גדולה, צריך לדעת שהנשמה לא תיתן לנו מנוח. היא תדכא אותנו ותמלא אותנו פחדים וחרדות. לא הקדוש ברוך הוא מייסר אותנו. העוונות שלנו מייסרים אותנו. לא הקדוש ברוך הוא שמכאיב לנו. כי אני שומעת הרבה, למה הקדוש ברוך הוא עושה לנו את זה? הקדוש ברוך הוא לא עושה לנו את זה. הקדוש ברוך הוא רוצה שנפסיק לעשות לעצמנו את זה. הוא נתן לנו ספר הוראות יצרן. הוא נתן לנו דרך חיים, אורח חיים, תורת חיים. ואנחנו הולכים נגד הוראות היצרן ומצפים שיהיה לנו טוב. וזה לא יקרה. בעיקר בעת הזאת שאנחנו נמצאים בתוכה, שהקדוש ברוך הוא מנער את העולם, צריך לדעת שאי אפשר יהיה להחזיק בשפיות. אי אפשר יהיה להחזיק ראש, בטח שלא לדבר על יישוב הדעת וכו'. אי אפשר יהיה לעמוד בניסיונות הגדולים והעצומים האלה, שכבר ישנם ועוד יבואו עלינו, אם לא דבקים באמת. צריך להיות אנשי אמת. אנשי אמת זה אלה שכשמרגישים שמשהו פה מסריח, לא אומרים זה שום דבר ומתהפכים בשינה מצד לצד, לצד השני, וממשיכים לנמנם. כשמרגישים שיש עשן, קמים ובודקים מאיפה האש. אנשי אמת זה אלה שמוכנים להישיר מבט אל המציאות ולהגיד שהשחור הוא שחור והלבן הוא לבן. ואם אנחנו לא בטוחים מה שחור ומה לבן, אז להתחיל לחקור. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות לחקור.
וידעת היום והשבות, איך נדע וידעת, איך נגיע לוידעת, אם לא נחקור, אם לא נשאל מה קורה פה, מה זה הריקבון הזה שמתרחש סביבנו, מה קורה פה בעולם. אם לא נחקור, לא נגיע אל האמת. להיות אנשי אמת זה אנשים שלא מקבלים את כל המתרחש סביבם בעיוורון, מה שנקרא. כמו שהיום התקשורת שוטפת לאנשים את המוח יומם ולילה, ואנשים לא מסוגלים בכלל לחשוב שקורה פה משהו אחר. כל הזמן הגיוני או לא הגיוני, ההיגיון נפסד, וצריך לדעת שמי שלא יקרא את נבואות אחרית הימים, נבואות הזוהר הקדוש, מי שלא יבין שמשהו אחר קורה פה בעולם, הוא פשוט יתנער ויטלטל כספינה נשברת בלב ים סוער בעיצומה של סופה וסערה שלא היו כדוגמתה בעולם. צריך להחזיק בקדוש ברוך הוא, צריך להחזיק באמת, צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא שיעיר לנו את הדרך, וצריך לזכור שאנחנו לקראת בלבולים מאוד מאוד גדולים. צריך לזכור שגם גדולי ישראל מוקפים בעסקנים. גדולי הדור הראש שלהם שקוע בתורה, אבל סביבם יש הרבה אנשים, הרבה אנשים שיראת שמיים מהם והלאה, ויכולים להכניס אל גדולי הדור את מי שהם בוחרים להכניס. ויש כאלה שצר לי לומר, אבל יכולים להיות גם משוחדים, שמקבלים הרבה מאוד כסף כדי להכניס את מי שהממשל רוצה שיכניסו, ולכן גם עכשיו הממשל, הממסד, מציף ומכל עבר את גדולי ישראל ושולח משלחות על גבי משלחות כדי לגרום להם להורות לציבור להתחסן. צריך להבין שגם גדולי ישראל עם כל התורה שלהם, והם ענקיים שבענקיים, אבל הם בני אדם, כמו כל בן אדם. אין מה לעשות. אם מציפים אותם בחומרים מאוד חד סטריים ולא נותנים לאנשי האמת להגיע אליהם, אז גם הם בעצם יכולים להתבלבל. גם הם יכולים בסופו של דבר, הם לא, אני באמת ובתמים מאמינה שהם באמת לא יודעים. הם באמת לא יודעים. ומכיוון שכך, צריך לדעת שעל הדור הזה נאמר עדר ללא רועה. כל אדם יעשה את שיעורי הבית שלו, את המחקר שלו. יש המון דרכים לחקור ולשאול ולדעת את האמת, לבקש את האמת ולרדוף אחריה, ולדעת שאנחנו לא בזמנים רגילים. ומכיוון שכך, הפחד הכי גדול צריך להיות מהעוונות שלנו, מההתרחקות שלנו מהקדוש ברוך הוא. זה יראת שמיים. יש יראות נפולות. יראות נפולות זה לפחד מהסטרא אחרא, מהכוחות של הטומאה, שמנסים לבלבל אותנו ולייאש אותנו ולשבור אותנו. אני רוצה לומר, אסור לנו לפחד מכלום. אני לא מפחדת מכלום. אני לא מפחדת מהם, כי אין הם, יש רק השם יתברך. בגלל זה אני לא חוששת לבוא ולומר את האמת שלי, אף על פי שאני יודעת שזה שם אותי על הכוונת. אני לא רואה אותם לנגד עיניי, כי אני רואה שיביתי השם לנגדי תמיד. הוא יתברך, מנהל פה את העולם. אין לסטרא אחרא אחיזה במי שדבק בשם יתברך. כל הפחדים שלנו נובעים מיראות נפולות, כי אנחנו מפחדים מהשקר, מהחושך. אבל מי שבאמת נדבק באמת, מי שבאמת נדבק בקדוש ברוך הוא, מי שבאמת מבקש אותו יתברך וזועק אליו מעומקא דליבא, וזועק שיגאל אותנו כבר, וישלח לנו כבר משיח בן דוד, מלכות בית דוד, שישלח לנו מלכות השם כבר, שנזכה למלכות שכינה, לגילוי שכינה בעולם, שיזכה אותנו כבר לבניין בית המקדש, לבקש ולהתחנן. אם לא נבקש, איך נקבל? אנחנו כאילו מתביישים לפתוח את הפה, לצעוק ולהתלונן כשקשה לנו, זה כן, אבל לבקש את מה שבאמת צריך,
שאלו המפתחות לגאולה, אז אנחנו פתאום הופכים להיות מאוד שתקנים. צריך לצעוק, צריך לבקש. אני לא מפחדת על עצמי. אני לא מפחדת. אני מפחדת מהעוונות שלי. מהעוונות שלי אני מפחדת. לא מהסטרא אחרא. לא מהסדר עולמי חדש. אני לא מפחדת מהתוכניות ומכל הזממים שזוממים עלינו. הרי בכל דור ודור קמים עלינו לכלותנו. והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ועוד במציאות שאנחנו נמצאים בה עכשיו, על אחת כמה וכמה. שאם בכל הדורות זה היה ככה, אז קל וחומר, בדור המשיח, כשידוע שהקדוש ברוך הוא יוצא להיפרע מהם, מכל מי שיצר, צייר, הזיק לעם ישראל לאורך כל הדורות, אם ככה, אז ממה נתבהל? ממה נתפחד? על מה תיפול רוחנו? בגללם? ואני מאוד מקווה שעוקבים אחרי הדברים שאני אומרת, ואני מאוד מקווה ששומעים את מה שאני אומרת, כדי לדעת שעם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. מי שמבין שהוא עם הנצח, מי שמבין שהוא בן למלך הקדוש, למלך האחד היחיד המיוחד, יתברך ויתעלה שמו לעד. מי שמבין שהוא אור בעולם, וישראל אור לגויים, וישראל לב העולם. מי שמבין את זה לא מפחד מכלום מלבד העוונות שלנו. ואם יש עוונות ואין מי שאין לו עוונות ואין מי שלא נופל וקם, בעיקר אני. תשובה, קודם שנבראה התורה, נבראה התשובה. הקדוש ברוך הוא ברא את האפשרות לחזור בתשובה עוד לפני שהוא ברא את הספר חוקים. עוד לפני שהוא ברא את העולם, הוא נתן לנו את הדרך תשובה, ותשובה זה לחזור באהבה אל השם. להגיד אנחנו רק בני אדם, נכון, טעינו, נפלנו, קמנו, נופלים, קמים כל רגע, אבל אנחנו אוהבים אותך אבא. אנחנו רוצים אותך אבא, אנחנו משתוקקים אליך, אנחנו זקוקים לך, לא יכולים בלעדיך. אז תעזור לנו לטהר עצמנו לעובדך באמת, וטהר ליבנו לעובדך באמת. ולהגיד פסוק לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי כל רגע ורגע. ולהחזיק כל הזמן בסגולת נפש החיים, הלא השם יתברך הוא האלוהים האמיתי, ואין עוד מלבדו יתברך שום כוח בעולם ובכל העולמות כלל, הכל מלא רק אחדותו הפשוט יתברך שמו לעד. ולדעת את השם, לדעת שהקדוש ברוך הוא לא מצפה מאיתנו להיות מושלמים, הוא מצפה מאיתנו להיות רוצים, לרצות אותו באמת, להשתוקק אל הקודש, להשתוקק אל עולם טהור ונקי מכל הלכלוך שסביבנו כבר, שנמאס בלכלוך שסובב אותנו כבר בעולם הזה, כבר די, זה איכס, שנבקש כבר שהקדוש ברוך הוא ינקה כבר את כל הלכלוך הזה, את כל הטומאה הזאת, מעלינו ומעל העולם, ולדעת שאנחנו פה במסלול של תיקון, ואין כל רע יורד מלמעלה, וכל מה שעובר עלינו זה רע כדי להוביל אותנו אל הנצחיות שלנו. לכן אין לנו על מה להתלונן, יש לנו רק על מה להתבונן. במקום להתלונן נתבונן פנימה ונראה ונשאל, ריבונו של עולם, איך אני מגיעה אליך? ריבונו של עולם, איך אני עוזר לעצמי? ריבונו של עולם, איך מגיעים אליך? לעבוד אותך באמת, לבקש, לרצות, להתחנן על זה. במקום להתבהל אימא'לה, מה יעשו לנו, מה יקרה איתנו? שום דבר, לא יכולים לעשות לנו כלום אם אנחנו עם השם יתברך. ותדעו לכם שעוד מעט כבר לא יהיה, הודיעו היום, שהולכים לסגור את כל מי שמדבר הפך ממה שהממסד רוצים שנדבר. שהם קוראים לזה פייק ניוז, חמ"ל פייק ניוז. לאמת קוראים פייק ניוז. זה העולם הפוך ראיתי. קוראים לאמת שקר ולשקר אמת, כמו בסדום ועמורה. אז כשינתקו את כל זה, תרשמו את הדברים האלה שאני אומרת עכשיו, ותנצרו את זה על דם לבכם, ותזכרו שאין פה שום פחד מלבד מהעוונות שלנו. כי מי שהולך עם השם יתברך יד ביד, הוא שמור, הוא מוגן, הוא אהוב אצל המלך מאוד מאוד. השם אוהב אותנו. השם מחכה לתשובה שלנו, להתעוררות הלב שלנו. הוא מחכה שנרצה באמת לשמור שבת קודש, להתנהג
ולהתלבש ולחיות בצניעות אמיתית, לשמור על העיניים שלנו, לשמור על הלשון שלנו ממחלוקות, מלשון הרע ורכילות, ולהתעסק ברע. די, איכס, מספיק עם זה כבר. הקדוש ברוך הוא אומר, בניי, מה אני מבקש מכם? מה אני רוצה? מה אני אומר לכם בעצם? אלא שתהיו אוהבים זה את זה, שתהיו יראים זה מזה, שתהיו מכבדים זה את זה. תהיו באהבה, כי אני אוהב אתכם, ואני רוצה אתכם אוהבים, ואני רוצה אתכם בשלום. וזה מתחיל בבתים שלנו, לעבוד על המידות שלנו, לעבוד על האגו השרוח, האגו אותיות גאווה, האגו השרוח שלנו שנפגע כשלא עושים מה שאנחנו רוצים. אז מיד כוח השליטה קופץ ורודה בכל מי שסביבנו, או מאשימים את הקדוש ברוך הוא כי זה לא מסתדר לנו כמו שתכננו. החיים הם לא תוכנית כפי בקשתך, החיים הם תוכנית של תיקון. באנו פה למסלול תיקון. העולם עובר עכשיו תהליך של תיקון. כל אדם ואדם עכשיו עובר תהליך של תיקון. לקראת הגאולה השלמה, שבגאולה השלמה יישארו הענבים. האנשים שעבדו על ענבה, על הכנעה, על התבטלות לרצון השם, וכל מה שקורה בחיים שלנו ובעולם בכלל, זה רצון השם. אז במקום לריב עם המציאות, בואו נקבל אותה, בואו ננשום עמוק, נתרגל, לקחת אוויר כל יום, לעצור, לשהות. פרעה אומר, תכבד העבודה על האנשים ואל ישהו. ואנחנו אומרים, בואו נשהה. הקדוש ברוך הוא אומר, תשהו, תנשמו, קחו אוויר, אל תרוצו את החיים. תעצרו כדי להבין מה אתם עושים פה בכלל. אז בואו נעצור, ננשום, נעבוד על המידות שלנו. נעבוד על הגאווה הסרוחה שלנו, על הכעסים שלנו, וזה קשה מאוד. מי כמוני יודעת, אני מאוד כעסנית מטבעי, מאז שאני זוכרת את עצמי. גדלתי ונולד, אני לא יודעת, נראה לי, יצאתי לאוויר העולם עם עצבים בגוף, ואני עובדת קשה. קשה אני עובדת על זה, וכל אחד יכול. כי מישהו כעסן ומישהו בעל גאווה, הוא משליט טרור סביבו. וצריך לעצור ולהתחנן על זה, ואני הייתי בוכה ימים ולילות, שנים, לקדוש ברוך הוא, תרחם עליי, תציל אותי מעצמי, תציל אותי מהגאווה שלי, תציל אותי מהכעסים שלי, תציל אותי מעצמי, כי אני לא יודעת איך, והייתי בוכה ומתחננת על זה, וזועקת על זה, אבא תגאל אותנו, אבא תגאל אותנו עד היום, לבקש מהקדוש ברוך הוא שיגאל אותנו, יגאל אותנו מהקלקולים שלנו, יגאל אותנו מההתרחקות שלנו, יגאל אותנו מהעוונות שלנו, יגאל אותנו גאולת עולמים ביחד עם שאר עם ישראל, ונזכה לקבל פני משיח בן דוד בקרוב ממש, כי הכל קרוב ממש, ולא להתבהל מכלום שבא על העולם, לא להתפחד מכלום, לדעת שהכל זה תהליך של גאולה, שהכל זה תהליך של טיהור וניקוי, ורק להיות בהכנעה למציאות ובדבקות עם השם יתברך, לחזק מאוד את האמונה והביטחון, והקדוש ברוך הוא יאיר לנו את הדרך ויראינו ניסים ונפלאות. ביד חזקה ובזרוע נטויה יגאל אותנו גאולת עולמים בבניין בית המקדש, בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן כן יהי רצון. חנוכה שמח כל עם ישראל קדושים ואהובים.